Fim alelad bichman. מי אני דביק עם הפתאום? זה לא נכון. בלון גדול עושה רעש גדול? הנה! זה הכל? ריבה ירוקה במיוחד בשבילך, בבקשה. בשביל להיות מפורסם אני צריך לעמוד ולעשות או-או-או מאחורי איזה זמר מטופש? שיר ארס כמו... נומה נומה חפר פר יקר. וואו, הגעתי לכדור הארץ. נראה מקום מאוד מאוד נחמד. אבל אני רציתי להראות לכם שגם אני גדול. תקשיבי טוב, אני לא מוכנה להופיע לפני מעופפי גרוזיה. טוב, בסדר, אין בעיה. להתראות. אני לא דווקא, אני דביקי, בן דוד שלו. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לחצר של פוקס. טוב, אז תעשי מה שאת רוצה. אני כל כך אומללה, אני אבכה עכשיו. שמישהו יגיד, הוא איזו תינוקת פחדנית, ואז כולם יצחקו עליי תמיד. נה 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 Yeah!